מקבל עוד עצות איך להתקרב לאלוהים, או משהו כזה. אפשר לעשות את זה בכל מיני היבטים. והם הולכים בשליחותו לישראל. מה הכוונה הולכים בשליחותו לישראל? הכוונה היא שכל כלי התקשורת, כל העיתונות, כל זה, כל זה, למה הם קיימים? מי שלח אותם? אלוהים. לאיפה הם הולכים? הם הולכים לישראל. מה הכוונה לישראל? לנקודה, לנקודת השכל שיש בתוך כל אחד. ישראל הכוונה, נקודת השכל שיש בתוך כל בן אדם. בתוך כל בן אדם בעולם, בתוך כל ישות, יש אפשרות להתחבר לאחדות. והנקודה הזאת נקראת ישראל. עכשיו, זה גם כתוב בתורות אחרות. כן, הקבלה, ישר, עניינים, נקודה שבלב. עכשיו, הם הולכים בשליחותו לישראל להוכיחם ולהחזירם לשם יתברך. זאת אומרת שכל תהליך, אם אנחנו נתבונן בזה עכשיו, עוד פעם שאנחנו קוראים את הטקסט, אז כל תהליך שבו מקרבים את עם ישראל לאלוהים, זה בעצם תהליך של, שנקרא מוכיחי הדור, בעיקרון. ואם אנחנו נפשיט את זה עוד פעם, אז מה שזה אומר, שכל דבר שמקרב אותך לאלוהים, זה בעצם עיקר רגליים שהולכות להזכיר לך. ואם נפשיט את זה עוד פעם, כל שכל בעולם שמקרב אותך לאחדות, זה נקרא מוכיחי הדור, זה נקרא רגליים. כל דבר בעולם שפונה אליך, לנקודה הפנימית שבתוכך, ודרך זה מנסה לחבר אותך לאחדות, זה נקרא מוכיחי הדור. ועל שם זה נקראים מבחינת רגליים, על שם העצה, אוקיי. ועל שם ההליכה שולחים משותו לבין הרב. וכשהשם יתברך גוזר גזר דין בעולם, והדין הוא התורה, כי צריך להיות דין תורה, ומחמת שהם לימודי אדוני, אז הוא מתייעץ איתם ומגלה להם את הדין תורה שנגזר על הדור. מה זאת אומרת? הכוונה היא שבכל דבר ודבר שאתה רואה בעולם, יש בו שני צדדים. בצד אחד יש בו סוג של רחמים, אתה יכול לחוות אותו כדבר טוב, כהתגלות של אהבה, של אכלה. בצד שני, אתה גם יכול לחוות אותו כדבר רע. כל דבר שיש בעולם, זאת אומרת שבכל דבר ודבר שיש בעולם יש בו צמצום. כן, אבל כל דבר ודבר שיש בעולם יש בו סוג של צמצום. וצמצום זה נקרא דין. בן אדם שמדליק טלוויזיה, לא משנה מה הוא רואה, זה מתכון לסבל. למה? כי כל זה צמצום. צמצום כזה, צמצום כזה, צמצום כזה. שכל מצומצם כזה, שכל... למה אתה קורא לזה דין? בעצם בזה שאתה חורץ את דינו שהוא רק כזה? לא, דין הכוונה... למה קוראים לזה דין? דין הכוונה באנלוגיה לדבר רע, לשיפוטיות. כן, כמו שאומרים, אתה חורץ את דינו. כן, עכשיו... ורבי נחמן אומר, אלוהים כאילו... מגלה לחכמים את הדין תורה שנגזר על הדור. זאת אומרת שברגע ש... אם נסתכל על זה מבחוץ, כשבן אדם מספיק חכם, אז כשהוא שומע שמישהו אומר משהו, הוא ישר מבין איזה דין יש לו, איזה דין יש עליו, מה הכוונה איזה דין יש עליו, הוא ישר מבין מה עובר עליו, ממה הוא מתוסכל. כשהוא שואל שאלה, אתה ישר מבין, אם הוא שאל את זה ככה, אז כנראה שהוא מתוסכל מככה וככה. אתה ישר קולט את העניין. כי אתה מבין מה עומד מאחורי השאלה. שורש השאלה. בדיוק. אבל באנלוגיה אלינו, הכוונה היא שבכל דבר ודבר יש דין שמלובש. והם מכסים על הדין תורה וחותמים אותו, מבחינת מעין חתום שלא ינקו מנו החיצוניים, שלא ינסה מנו חס ושלום דין אכזרי. זאת אומרת, שיש פה תהליך של הסתרה, שכאילו לא לוקחים, כאילו בעולם שלנו יש טוב ורע. והחכם, הוא לא לוקח... הוא לוקח את הטוב והרע, והופך לך אותו לרק טוב. כי באותה מידה זה גם יכול להיות לרע, ליותר רע. אז החכם לוקח לך את זה ליותר טוב. וזה בחינת חתום תורה בלימודי, שלא ינקו מן החיצוני. ואז הם הולכים ומוכיחים את הדור, שולחים לפשר וכו' וכו'. וכשהרע של הדור גובר על החתם, מקלקל אותו, אז נתקלקל שלום העולם ונעשה גירושים ומחלוקות, ההפך השלום. מה זאת אומרת? אם האדם שאמור להבין את המציאות, יש בו כל כך הרבה רע, יש בו רע מסוים מאוד גדול, לפעמים הרע שלו מתגבר על ההבנה של האחדות שנמצאת שם, ואז מזה נעשה גירושים. מה הכוונה גירושים? הכוונה היא שהבן אדם מרגיש גירוש, הוא מרגיש שהוא לא רוצה את המציאות הזאת. הוא נפרד, הוא מרגיש נפרדות, גירושין, אני והמציאות זה שניים, מתגרש, לא רוצה את המציאות, כאילו הוא מתגרש במציאות, ואז הוא אומר, ונעשה מחלוקות, ואז הוא מתחיל לריב, לריב עם אחרים, לריב עם עצמו. הפך השלום. כמו שדיברנו על הזיבור, וזה הגירוש של... ויש חותם שהוא למעלה מזה החותם, אבל יש עוד חותם, שהוא בחינת ידיים שמקבלות מוסר מאלו המוכיחים. רבי נחמן אומר, אתה יודע במה זה תלוי, אם אתה תהנה או לא, בחותם החיצוני.
זה הדרך שלך לקבל את המוסר ממי שמוכיח אותך. מה הכוונה? יש לך דרך לקבל שכל מכל דבר ודבר בעולם, להתקרב לאלוהים. מה זאת אומרת להתקרב לאלוהים? להיזכר שאתה אלוהים. להתקרב לאלוהים זה להיזכר שאתה אלוהים, להיזכר שכל אחד. והידיים, מה זה הידיים האלה? עם איזה ידיים? מה הכלי קיבול שדרכו אתה בעצם זה? הידיים זה בחינת אמונה שנתקבל במוסר. זאת אומרת, האמונה, עד כמה אתה מאמין שהאחדות נכונה. עכשיו, מה זה אמונה? אתה לא באמת אמור להאמין, הכוונה עד כמה אתה מבין. כאן זה נקרא אמונה, אבל בעיקרון, ככל שאתה מבין טוב יותר שזה אחד, ככה יש לך יותר שכל לקלוט מה קורה פה בעולם מאחורי התהליכים. כן, ולמה? ולמה? שנייה. כי המהות של האחד, תסתכלו, שבן אדם רואה סרט קומדיה ורואה סרט אימה, מה הוא חווה? נפרדות. אומר, זה קומדיה, זה אימה, זה חדשות, זה מוזיקה, זה נפרדות. אבל מי שנמצא באחדות, הוא אומר, לא. האימה והקומדיה והאקשן וזה וזה וזה, הם כולם אחד. הם כולם משל של דבר אחד. אתם? בן אדם שפותח טלוויזיה, יש בן אדם שחושב, כל דבר זה אחד אחר. כלומר, שאני בעבודה זה שכל אחד, שאני בבית זה שכל אחר, שאני עם הילדים זה שכל אחר. אבל יש בן אדם שהוא יבין, לא, זה אחד. יש פה דבר אחד מאחורה, שהוא מתבטא בכל הדברים האלה. וככל שאתה מבין טוב יותר שהכל אחד, ככה אתה גם מתייחס לחיים בצורה אחידה. מה זה אומר להתייחס לחיים בצורה אחידה? זה אומר שכל דבר שאתה רואה, אתה שם מחבר אותו לאותו אחד, לאותו רעיון. אתה לא מפריד ואומר, זה קומדיה, זה אקשן, זה בית, זה לא, אתה אומר, לא, זה אחד. זה הכל אותו דבר, רק בצורות שונות. וזה נקרא להיות מחובר לאחד. יש לי איזו שאלה. הבנתם? כי אני רוצה לחדד, התהליך שבו אתה לוקח תהליך גשמי ומביא את הנמשל שלו, זה תהליך של אחדות. אתה בעצם מאחד את תהליכים, אתה לוקח את כל התהליכים בכל הצורות השונות, ומוצאים הם את האחד שלהם, מביא כאילו מה אני משאל שיש מאחור. אני רוצה... רגע, שנייה, ואז הוא רואה, בוא נסיים את זה, ואז הוא אומר, ואת צריך שמירה יתרה שלא יתקלקל, שלא תתקלקל לך האמונה. מה זאת אומרת? שההבנה שלך שהכל אחד לא תתקלקל, כי אם היא תתקלקל, אז בחותם, אז החותם הפנימי ירס לך. אם ההבנה שלך שהכל אחד תדפק, אז כל החיים שלך בפנים, כאילו זה או שאתה מבין שהכל אחד ואז אתה נהנה מהכל, אבל אם אתה לא מבין שהכל אחד, אז כל מה שאצלך בפנים נדפק, אז כל החותם הפנימי הלך. עד שתבין שזה אחד עוד פעם, ואז... עכשיו, מה בעצם עשינו פה? לקחנו טקסט, קודם כל ניסינו להבין אותו כפשוטו, וכפשוטו קשה להבין אותו, גם כי קשה להבין אותו, כי הוא בשפה לא ברורה, אבל גם כי יש פה מלא הלבשות, מלא דברים שהם כאילו מלא פירושים. אני לא יודע מה החותם, איזה חותם הוא התכוון. כי זה לא כתוב בצורה מובנית. זה לא כתוב, תקשיב, יש חותם בתוך חותם, חיצוני, זה לא מובנה. זה כאילו, לדוגמה, שהוא אמר שהחיצוני מגן על הפנימי, הוא יכול להגיד גם הפוך, יכול להגיד הפנימי מגן על החיצוני. יכול להגיד מה שהוא רוצה. כן. למרות שזה היה אותו דבר, כי הפנימי, הכוונה, הפנימיות שלך, זאת פעם החיצוני, המהות והזה זה אותו דבר. אני אומר, אבל לדוגמה, משהו הוא אמר שהחותם החיצוני מגן על הפנימי, את זה הוא אמר רק בפסקה ב', אחרי שאתה כבר עברת 50 שורות לנושא אחר. תבין? לכן צריך לקחת את הטקסט, לקרוא, קודם כל לעשות את זה מובנה בראש, חותמות, פנימי, חיצוני, מגן, לראות מה העיקר, מה התפל, מה מהות הרעיון, מה הנספח של הרעיון, ואחרי שהבנת את הרעיון, עכשיו חפש איפה יש אצלך תהליך דומה. וככל שאתה מתבונן יותר, אז אתה גם מוצא יותר מהר את ה... כן. יש לי שאלה בנושא, שבעצם את המוכיחי, אני אפילו, נגיד, אם זה טלוויזיה, אם זה זה, לא מצליח להביא שם את האחד, וכביכול, נגיד, החכם הוא המוכיח, אז נגיד שאתה בא ומוכיח, דווקא אני כן מרגיש את האחד, כי יש אפילו שוני בין המוכיחים עצמם. כי אצלך יש נפרדות. נכון? זה בדיוק מה שהוא אמר, כי האמונה... אתה מלביש את זה בצורה שאני יותר מרגיש. אבל זה נכון. אבל כי האמונה שלך התקלקלה. מה זאת אומרת התקלקלה? כי השכל של האחדות התקלקל אצלך. אם השכל של האחדות היותר חזק אצלך, אז היית מקבל שכל באופן שווה מכולם. וכל הדברים שבו... השכל של האחדות זה פשוט כאילו לבוא ולהקשיר... זה מה שכתוב בהמשך, איך לתקן על ידי שיבה. רואים, יש שם סיפור שלם. שזה בעצם מה שאנחנו עושים היום. יושבים ומבינים. מה את אומרת?
שכל זמן שאין לי את הספר של האחדות, אז כל העולם החיצוני או הפנימי שלי, אני אראה אותו בסדר, בצורה טובה. באשר הוא. כן, באשר הוא. ולא משנה איזה צורה יהיה בו, כעס, שנאה, אהבה, מה שאת רוצה. ואם לא יהיה לי את הסמל של האחדות, אז בלגן. כאילו אתה מבודד. אבל אני רוצה משהו אחר, שתסתכלו, זה לא אכפת לי ממה שכתוב פה בזה, אני רוצה שתבינו משהו אחר, איך מנתחים טקסט. זה מה שחשוב, שאתה לוקח דבר... אני מסתכל על עכשיו, יושב בבעיה ומסתכל על הים, איך אני מנתח אותו, זה אותו דבר, אותו מטולוגיה. אז אתה לוקח את הדבר, אתה לוקח את הדבר, ואתה קודם כל מנסה להבין אותו בגשמיות. דוגמה, אתה עכשיו רואה נגיד סירה ששרת במים ופתאום טובעת. מה אני יכול ללמוד מזה שהסירה שרת במים וטבעה? מה אני יכול ללמוד מזה? אז בוא נחשוב ביחד. סתם טבעה, אוקיי? אז מה ראית? ראית צורה שזזה הפכה להיות צורה אחרת, בסדר? עכשיו, מה זה אומר? אז בוא נסתכל נגיד. אוקיי. עכשיו, איך אתה מנתח את זה? אתה אומר, הסירה טבעה. איך אתה יכול מזה ללמוד משהו לעצמך? איך אתה מנתח? אז אתה קודם כל אומר, מה אני רואה מולי? שני כוחות, שתי ישויות. ישות סירה, ישות ים. שם הוא נגיד נפרדות. למה הם היו נפרדות? מסיבה כלשהי. ועכשיו הם התאחדו. זה כמו אריה וטלה, כמו שאמרנו. כן, כן, דוגמה. מה המשמעות של דבר? תנסה להסתכל על הדבר, קודם כל ברמה הכללית. יש לי ישות, ועוד ישות. סירה זה ישות אחת, ים זה ישות אחרת. אתה יכול להגיד שכל המציאות אחת זה גם ישות אחרת. ועכשיו, אתה יכול לבות? אוקיי, אז יש ישות ועוד ישות, ואז אתה אומר... עכשיו, הם בעיקרון, הם נפרדות. לא רק שהם נפרדות, אלא שהסירה שטה מעל פני הים, זזה מעל פני הים. משיקות נגיד, אבל היא הייתה מחוברת קצת. קצת. כן, ואז פתאום הסירה טבעה בים. עכשיו, מה גורם לסירה לטבוע בים? עכשיו, סירה טבעה בים, זה לא בהכרח תהליך רע, זה יכול להיות תהליך רע, זה יכול להיות תהליך טוב. נכון? לפעמים, אם זה סירת אויב, אתה רוצה להטביע אותה בים. עכשיו, איפה יש אצל כל אחד ואחד סירת אויב שהוא רוצה להטביע אותה בים? השכל. אתה אומר, אני רוצה להטביע את השכל שלי באין שכל, נכון? כן. רוצה לראות את ה... יש ים של אין שכל, של אחדות, ואני רוצה לקחת את הסירת השכל הזאת ולהטביע אותה בתוך האין שכל, שתהיה אחד עם האין שכל, שתהיה אחד עם המקיף, עם החותם החיצון. עכשיו, איך, לדוגמה, אתה מטביע ספינה? מה, איך גורם לספינה לטבוע? על ידי מה? זה לא מטביע שאתה רוצה להטביע אותה, כי... להכליל אותה, כמובן. אתה רוצה לאחד את הכל. כן, כן, לא, לא להטביע להרוג, כמובן להכליל. עכשיו, מה גרם לספינה? עכשיו, בן אדם יושב עם עצמו, חושב, עכשיו בואו נחשוב בן אדם. בן אדם עכשיו יושב עם עצמו, אומר, איך אני מגיע לאחדות? איך אני מגיע לאחדות? יושב, חושב. אז פתאום הוא רואה מולו, ספינה טובעת בים. אוקיי, מה הוא אמור ללמוד מזה? עכשיו, הוא ישב על הים, אמר, איך אני מתחבר לאלוהים, איך אני מתחבר לאלוהים? לא יכול להתחבר לאלוהים, אני פה, הוא שם. פתאום הוא רואה...